יאללה, תן לו. אני אבלך לצד השני, תאזן את הסירה. איפה הגן שואל? בתא. לא, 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 בתא שלך שם, איפה שאתה. חיליק, בתא שלך, בתא ברצפה. כן. תביא את הגנש הכתום. תוריד שם רק את הניילון מהזה. כולנו על חיים. על קברה בטוח של שפת הכנרת. איתי, החדר כושר עזר לך, אה? לא, זה החגורת בטן ששמת לו. לא, חבל לך על הזמן. בית מלון. אבל אגב, למתחם צריך לאחורה. אל תדאג, אחר כך בסיר הוא יצא. למה אתה סוגר קלאץ'? לא, לא, אל תסגור. מה אתה אומר? עוברים לשיר הבא. תלך עד להצידה. חושב אפילו על הדופן. אבל נעבור את זה כמה. עכשיו מאוד זונה. סיפור הבא. תמר בן אבי. יוזף בן יהודה. א' ב' י'. יוזף בן יהודה, שמחדש השפה העברית. כבר רואים צללית? יש לו 7-8. יופי! אורן, קח את זה. אורן, קח את זה. לאט. תן לי. וואי, איזה אינטרס יפה! לא ככה, מהצד, ככה, מהצד. רגע. נו! דם על הסירה! איזה ספתא! אמרתי לך הוא שם. קח את החכה, תן...